שמעו לי על הפרויקט הזה בפעם הראשונה, האמת שחשבתי שהפעם הם יגזים. התגובה הראשונית שלי הייתה, למה להסתבך? עכשיו זה תזמורת שכמעט 100 נגנים שמתאגדים ביחד לנגן על כלים שבורים. איך זה יישמע, אתה שואל אותי? אין לי מושג. לא הצלחתי לגמרי להבין מה רוצים ממני. נראה לי הם בעצמם לא לגמרי סגורים על זה. זה לא מעניין אותי מי נגן מקצועי ומי נגן לא מקצועי. אנחנו באנו לעשות מוזיקה טובה. I mess up sometimes. Like my finger gets stuck, like it stops moving. אני חושבת שהכי מבחין אותי זה לזייף. ניסיתי להפיק צליל, לא יכולתי, בגלל הנשימה. Broken for me is something you had and then you eventually lost. I don't feel home in any places for me. قلت لهم بدي اتعلم ساكسفون. לא אדש עומרק. ויש כזה סיכון, חייב להיות בשביל שיקרה משהו מרגש.